יש יותר כניסות, יותר פניות. כששואלים אותי, או כשאני רוצה לקדם לגלריה או ללקוח פוטנציאלים, אני פשוט שולחת להם את הלינק של האתר, ואני יודעת שזה יעשה רושם פצצה ושזה יעשה את העבודה. אני מאוד גאה באתר שלי. אני טל קלמן, ואני ציירת, אני אומנית, ואני מוכרת את הציורים שלי, שזה בעיקר ציורי שמן גדולים. התחום הזה של אומנות הוא מאוד תחרותי. אתה רוצה בעצם שיראו את ההבדל ואת הייחודיות ואת היופי שאתה מביא בפני עצמו. לפני שפניתי לבידול, היה לי איזשהו אתר שהיה משהו מאוד זמני שאני בניתי לבד. זה לא היה בנוי בצורה נכונה וטובה, ואז זה לא מייצג אותי בצורה טובה ולא מקצועי. וברגע שפניתי לבידול, הם בנו לי אתר שהוא לא רק מאוד מאוד יפה ואסתטי, אלא הוא בנוי בצורה מאוד מתוחכמת ומאוד נכונה ומאוד מקצועית, ככה שכשמישהו בא ורוצה לרכוש, הכל עובר מאוד חלק, הוא נכנס לעמוד, יש את כל המידע על כל ציור, יש את המחיר, יש את הסיפור של אותו ציור, הוא רואה שמדובר במשהו מקצועי, הוא רואה שמדובר במשהו אפשר לתת בו אמון. הוא יכול לבצע את הרכישות בקלות, הוא יכול לבצע את הפעולות בקלות ובצורה נגישה. מן הסתם זה גם מקדם יותר בגוגל, אנשים יותר נכנסים, יש יותר כניסות, יותר פניות. כששואלים אותי, או כשאני רוצה לקדם לגלריה או ללקוח פוטנציאלים, אני פשוט שולחת להם את הלינק של האתר, ואני יודעת שזה יעשה רושם פצצה ושזה יעשה את העבודה. אני מאוד גאה באתר שלי. התהליך היה קודם כל מאוד מקצועי. בעצם התהליך עזר לי לעשות סדר, למצוא ולבנות את התיקיות בצורה נכונה. הם בנו לי ממש מודל מותאם לנושא של היסטוריה של גלריות, איפה זה הציג, תאריכים, תמונות של אותה תערוכה. בעצם הבנייה של האסטרטגיה לאתר הייתה גם סוג של ייעוץ עסקי, כי זה עשה לי המון סדר, גם בשיווק וביחסי ציבור שאני עושה בתוך האתר, ואיסוף של כל החומר. האתר עובד בצורה ממש חלקה, הוא עובד בצורה מעולה. היום אני יכולה לעלות לאתר מה שאני רוצה, אני לא צריכה שום עזרה. יש לי גם סרטונים שהם שלחו לי של הדרכה אם אני במקרה שוכחת משהו, ואני יכולה גם לפנות אליהם בכל זמן שאני פונה אליהם עם בקשת עזרה או שאלה, הם תמיד עונים לי ותמיד בצורה הכי נעימה ונחמדה שיש. השירות של בידול ממש היה מעולה מבחינתי. אני הייתי מאוד ממליצה למי שצריך לבנות אתר, למי שרוצה לקדם את העסק שלו בצורה יעילה, כי הם עושים גם קידום גם בגוגל, גם בפייסבוק, באינסטגרם, כל הקידום שדרוש לעסק. אני ממש ממליצה על החברה הזאת בחום רב.